תברח מהתורנות, כי ידידיה יאכל אותך. תאכל ג'יפלה, לך לפתח חשבון שיעור. כל כך הרבה דרכים למות בישיבה, כל כך הרבה דרכים למות בישיבה. קח את הטוסטר של האברכים, תחליף נורה בלי לקרוא ליחיאל, תטייס בשיעור של המציה, תאכל את השווארמה. כל כך הרבה דרכים למות בישיבה, כל כך הרבה דרכים למות בישיבה. תאחר לשיעור של הרב וייס, תתעסק עם דוד זרמתי, תוריד את התפילין לפני סוף הדרשת הספסלים בוורוד תצבע. כל כך הרבה דרכים למות בישיבה, כל כך הרבה דרכים למות בישיבה. תגדל נחש בכיתה, תגדול כסף מהקיוס, תשתה ענבים. מעניין מה יקרה אם אני אכבה את אור בספרייה. יאללה, צא מפה, תפסיק. כך הרבה דרכים למות בישיבה, כך הרבה דרכים למות בישיבה. כל כך הרבה